המושרים מסניף את הכנרת כל בוקר עם הזריחה. זו השגרה. נושם את המים ומצלם. כמה תמונות כאלה יש לך? אלפים. הוא נולד בטבריה, אצל המשפחה שכבר שבעה דורות בעיר, שבעה דורות, יצא בכנרת. אני חושב שם. אז ילדים. עכשיו אתה מחכה? אני היום בגדי לא יכול לפרץ כל אלא שאושרי כאן לא להתרפק על נוסטלגיה. פרש של היום אולי קצת מקרטעת, אבל הוא פה בשביל העתיד. ואושרי קורא כל בוקר את העתיד. לא בקפה, במד הגובה של המים. המפלס. עיניית עולה, המצב רוח עולה. הפרנסה עולה, התיירות עולה, הכל בשפע. אתה מרגיש את זה יום יום. זה הלב הפורים של העיר, של טבע, של הדברים. זה לא אומר... רק לפני שנתיים, המפלס גירד את הקו האדום בואכה השחור, 3 מטרים פחות מהעיר. בינואר עלה המפלס הכנרת במטר ו-27 סנטימטרים, צי של 28 שנים, והיד, כלומר המתית, עוד מטויה. לא צריכים על הכמות הנכבדה של המים. למה? זה יפה, זה טוב, זה אחלה למדינה. איתנו. אחלה. יצאנו ליום של סובב כנרת, לראות את בין עוד בחירות, חמאס בדרום ואיראן בצפון, יש אנשים שהחיים שלהם בגובה המפלס. הכנרת בשבילנו זה כמו האוויר, החמצן. שנים צוחקים כאן. אמרים, אהבו, אהבו ברחוב מהפנים, אהבו את כל הרעיון הזה. אהבו חיים טובים. אהבו חיים טובים. הרומאים בנו כאן בית מרחץ, ומאז רגילים פה לעדים שבוקעים מבטן האדמה. אלא שלפני כשבוע הופיעו עדים בפינה שהייתה שנים ארוכות יבשה לחלוטין. ורק המים? כלום. הכנרת פעלה כמו משקולת, לחצה על המעיין החבוי והאירה אותו מתרדמתו. מעומק של 2 קילומטרים פורצים מים בטמפרטורה של יותר מ-60 מעלות. תיגע, תיגע, אתה מוזמן לגעת, אפילו לשטוף את הפנים קצת. אה, זה חם? אל תשטוף את הפנים. זה בריא. כן, כולם מתרשים, אין מה לעשות, זה... דאבה לאומית. מפלס הכנרת. מתברר שכולם מרוצים מעליית המפלס. טוב, כמעט כולם. זה טוב בסטנדרטים שבאתם? זה אתה מחלק במפלס. הלא מרוצה מוג'בלו, מוותיקי הדייגים בטבריה. כמה שנים אתה חייב? 58 שנים היום? עוד שעשורים נשאו על הכנרת. ההיגיון הפשוט של עכברי יבשה כמונו אומר יותר כנרת, יותר דגים. לא היית יכול לנסוע פה עם סירה, ככה מה הייתה. אז למה דאב לא כועס? מתברר שיש דגים, אבל הם עושים נובה איבך. אתה רואה את כל הצדקייה הזו? כן. אורך כל הכנרת ככה. זה הרבה נחשים בגלל. אנשים לא יכולים לשחות על כל אורך הכנרת, רק בחוף של הכנרת. מה? הדגים בורחים לך לפה? הם נמצאים כל הדגים בזה. אתה לא יכול לדור אותם? כן. צהלו, דרוקאי, צהלו. פנינו לפגוש את הווייטקונג מקרוב. זה חוף צמח הנטוש, מתחתנו צמרות האשלים שגדלו על החוף במשך 5 שנות הבצורת, וביניהם משחקים החבויים, הדגים של ג'אבלו. הם היו צריכים לנקות את הכול. הם לא ניקו, לא עצו, לא מעניין אותם. לא משרד אחד נאום, לא מנהל את הכנרת, לא אדם. משם המשכנו לעוד תחביב לאומי, האי מול קיבוץ מעגן. זה האי? מדינה שלמה מתמוגגת מכך שהאי התכסה במים. מדינה שלמה פחות דייק. מה זה עושה לך לראות המים כאן? אין אותי מים. לא אי אפשר פראי, אפרשקה, פראי,
עוד ימותו אנשים שחיים, פה ימותו עוד מעט ילדים בגיל הזה. לפי טבע הוא רוצה, ואנחנו מה נעשה, לאיזה טבע נדבר? לאיזה טבע? שואל עכשיו, אחרי 58 שנה, מה יתנו לי בטבע הזה? המשכנו על הירדן לעוד מקום ששומעים עליו הרבה לאחרונה, סכר דגן. אתה רוצה שיפתחו את הסכר או לא? אני לא רוצה. למה? מה? זיזו. היית כנראה שיחה חשובה, לכן לא נדע לעולם למה ג'אב לא רוצה שיפתחו את הסכר. אבל לא את דריאני היחיד שחושב כך. אני לא רוצה. למה? לא, לא רוצה. אני רוצה לראות את הכנרת פעם אחת מלאה. כמו שאני זוכר בילדות, אבל פעם אחת כשאני מבוגר. לראות אותה מלאה, אבל אז תפתחו מה שאתה רוצה. רק לפני שנתיים עמדנו עם הרב הראשי באמצע הכנרת והתפללנו למישהו. התרבות של העם, החיבור של אנשים, וכבוד והערכה זה לזה, גם הם הביאו גשם. קצת התפלנו איך עם שלוש מערכות בחירות בשנה העסק של האחדות עובד, אבל עם עובדות קשה להתווכח. בטח לא איך חיים. אמרנו לו עוד, בא לבוא מעשה חשוב, היה פה מכל שם 50 מטר אדמה תחרופת. התמלא הכל מה. וקשור לבחירות שהיו פה. גם אל תזלזל, אולי לא לשלם מים, יתנו מים חינם. הרב הוא מעשה חשוב. הדיבור על חשבון המים הזכיר לנו את יהודה ורובר, מוותיקי מגדל, חקלאים מבטן ומלידה, שגם אותם פגשנו אז בשיא הבצורת. במטע שיובש. מה מרגיש בעל מטע חקלאי כשהוא רואה את המטע שלו בצבע הזה, במצב הזה? יש תחושות של מובס. פגשנו אותם באותו מקום בדיוק, ליד מטע הזיתים שהיה מועמד לכריתה. העצים מחייכים, הכנרת מחייכת, כולנו מחייכים. המטע הזה שנה שעברה, okay. היה יבש. תסתכלו, זה היה לי מרקים. מה? תסתכלו את האשכולית. אמרנו בו, הכנרת. ועדיין, גם בעונה גשומה לא קל להיות עובד אדמה. יהודה בן 82, 60 שנה חקלאי, דואג לעתיד. אין לנו בנים ממשיכים, הם לא רוצים לשאת את מה שאנחנו נושאים על גבינו, בגלל מחירי המים. זה לא עובד, הכנרת עולה, המחירים יורדים? זה צריך לעבוד ככה. זה צריך להיות ככה, אבל אני מקווה שאולי מישהו יחשוב על זה, שהכנרת עבדה, המחירים צריכים לרדת. על המזח בכפר נחום פגשנו את איתן. הוא לא סתם עוד אחד שמצלם את השכפים. איתן יוצר סרטי טבע באמצעות הטלפון הנייד בלבד, עשה סרט שלם רק על הכנרת. עכשיו אנחנו יוצאים איתו ועם שירן ואיליה לעבר החלק הצפוני של האגם, אל שמורת הטבע היחידה של חופיו, הפתחה. גן עדן להיכנס לכאן פעם ראשונה. פה יש איזה מין שלוות נפש שלא תמצא בשום מקום אחר. כמה בעלי חיים יש פה? מלך? המון. זה ג'ונגל. מה זה ג'ונגל? אנשים לא מגיעים לפה. יש פה המון המון בעלי חיים. חזירי בר זה מה ששורים פה כל הזמן. תנים, שואלים, גיריות, דורבנים. כל דבר אפשרי קיים. ראינו צבועים, ראינו זאבים. הכל יש פה בשמורה. איפה קיים? שמשתנה עכשיו מדי יום ביומו. באזור הזה של צפון הכנרת, עליית המפלס הציפה שטחים שלמים, קו החוף רחוק כמעט קילומטר מאחד שהיה רק לפני חודש וחצי. אם תיסע לטבריה, סנטימטר אתה תראה סנטימטר, אבל פה זה בעשרות מטרים ההשפעה, ולכן כל יום שתבוא לפה יהיה שונה, כל יום יהיה שונה, וזה מדהים. שירן כבר
חי את האגם ולא זוכר תקופה כזאת. אני מתרגש. תקשיב, אני חי את הכנרת, אני גם דרך אגב שם. השינויים האלה זה משהו שאתה חווה כל יום ואין לי איך לא להתרגש. כל יום מופע חדש. אי אפשר להיות אדיש לדבר הזה. וזה מדהים. המים שאנחנו שותים כבר כמעט ולא מגיעים מכאן. בא ממתקני התפלה, ועדיין אנחנו מתרגשים מכל סנטימטר, מכל זרזיף שנכנס לאגם הזה. אולי כי מדובר בסמל לשפע, אולי כי המים הם מקור החיים, ואולי סתם אנחנו מחפשים סיבה טובה לחייך. השנה, כשמגיעים לשפת הכנרת, התחושה היא של יותר מחיוך. ממש לפרוס כנפיים ולעוף.